מה זה? מה אתם עושים? מייצרים חשמל לבד, ואז נתחבר לרשת של חברת החשמל. זה הקטע עכשיו. זה נראה ממש קרוב, והכל עוד יהפוך יותר טוב, טוב. חברת החשמל יוצאת לדרך חדשה בהתאם למדיניות משרד האנרגיה ומפתחת רשת חכמה ומתקדמת שתאפשר לקלוט חשמל המיוצר מהשמש באמצעות פאנלים סולאריים ביתיים לטובת סביבה נקייה וירוקה יותר. יש אנרגיות טובות באוויר. חברת החשמל.